המשחק המרכזי, הפועל ירושלים מקום שני, בא לכאן לפגוש את נס ציונה, כרגע במקום התשיעי. נס ציונה רוצה כמובן מקום בפלייאוף, מוותר על הזריקה, כדור של מקי, הולך פנימה לתומסון, ועכשיו אדם אריאל, והנה סל השלוש הראשון במשחק של אדם אריאל, 4 לווט, שוויון 10 היא התוצאה במשחק הזה. הנה עוד עיבוד כדור של ירושלים, ווילסון, וזה טעות של מקי, הוא מסתכל פנימה ומוסר לצד שני, וווילסון קרא יפה את המסירה. השחקן הזה בכושר, שחקן שיודע ויכול ושיחק ברמות הגבוהות, והנה עוד סל של נס ציונה בתוך הצבע. קיצ'ן עם הכדור עכשיו, דונטה סמית זורק לשלוש וקולע, נקודות ראשונות לדונטה סמית, שוב 4 להפועל ירושלים. סי קריירה במשחק האחרון שלו, 22. איזה יופי של מהלך, הפועל ירושלים, גפני מסיים אותו. כדור של גוץ. סדר את ההתקפה. אתה מבין? במקום לתת כדור ולסדר. אליהו. בר תימו לשלשה. שמע, כשהפועל ירושלים רצה, בבקשה. ככה זה נראה. אם יהיה סל. שוב בזריקה לא טובה באנדרסטייטמנט. איזה יופי. והעונש מן הצד השני. ונס ציונה לא אפילו חושבת לעצור את הריצה הזאת של קיצ'ן. נס ציונה לא מצליחה לעשות נקודות מאזור הצבע. הנה מקי. וליאור אליהו מגיע ל-12 נקודות ראשונות של ליאור אליהו, דרך אגב ברבע השני. וטפירו. עדיין בלי נקודות במשחק טפירו. השלשה השנייה של נס ציונה. בהגנה של ירושלים די פרוץ. נכון. והנה נקודות של תומסון, מגיע לשבע, אגב, ירושלים עכשיו. הנה אדם אריאל לוקח את הזריקה וקובע את השלושה השלישית שלו במשחק, 9 נקודות לאדם אריאל. קיצ'ן, קיצ'ן מפעיל מבירים, וואלה וואלה וואלה, איזה כדורסל משחק את הפועל ירושלים, כשקיצ'ן יש לו את המטוס שנקרא גפני בצד השני. מעניין. הנה אדם אריאל. תרשום. 12 נקודות, 14 עלי 3 מ-5 ניסיונות. אדם אריאל הולך פנימה לליאור אליהו. סוף סוף ליאור אליהו אחרי הפוגה ארוכה, צריך לומר, 18 נקודות. אחרי פעמיים שהכדור הגיע לדונטה סמית מתחת הסל ולא עלה. המשחק שיבוא בעוד 7 שניות. והנה זה נגמר, 78-60, הפועל ירושלים בקלות, צריך לומר, מבטאת את היתרון הגדול האיכותי שיש לה גם לתוצאה, 78-60. טוב, משחק ההתקפה של נס ציונה, לא משהו לכתוב עליו הביתה.